טוב, שלום לכולם. בסרטון הזה אני הולך להציג איך אני מכין רשימת מוצגים ונספחים ביעילות. למי שעוסק בתחום בוודאי יודע שהכנת רשימת המוצגים או הנספחים יכולה להיות מלאכה לא פשוטה. לפעמים זה אפילו לוקח הרבה יותר משאבים וכוח ועצבים מאשר להכין את כתבי הטענות עצמם, בין אם זה ערעור או תביעה או הגנה. לכן אני בעצם מראה כיצד אני עושה את זה. לי זה לוקח לא הרבה זמן בכלל. אז יש לי פה את רשימת המוצגים, אוקיי, ופה זה המוצגים שלי. אני אראה איך אני מכין את זה מההתחלה, בשביל שלא יהיו שאלות איך אני עושה את הכל. אז קודם כל, הכנתי מסמך חדש, שם דיוויד, שם את זה באמצע, בואו ניתן לזה לצורך העניין רשימת מוצגים, גופן של 20. הערה קטנה, אני מאוד אוהב להשתמש במקשי קיצור, על המקלדת, לכן כל פעם שאני משתמש במקש קיצור שהוא רלוונטי, אז אני גם אדגים מה בדיוק אני עושה. אז כרגע אני עושה את זה כ-14, אוקיי? ומוצג אחד, אני רוצה שהוא יופיע פה. חשוב כבר עכשיו, שימו לב שהטאב השמאלי צריך להיות עם הפנים בעצם, זה צריך להיות מין כמו כלי טטריס כזה שהוא פונה ימינה. אז אני לוחץ פה ואני גורר אותו עד הסוף, ואז כשאני לוחץ טאב אז הוא לוקח אותי לצד הכי שמאלי של המסמך. מה היה לנו המוצג הראשון? יש לנו את כתב תביעה מתוקן. עכשיו אני עושה Enter, מוצג 2, טאב והתנגדות לביצוע שטר. אגב, מה שאני עושה, אני פשוט עושה העתק הדבק מכתב הטענות שלי, אוקיי, Control C, מוצג 2א, לא היה לי כוח למספר מחדש, פספסתי מוצג, אז נתתי לו שם של 2א, אוקיי? ואני רוצה עכשיו שיהיו לי פה נקודות. אז אני עושה ככה, אני מסמן את הכל, מלחצן ימני, הולך לפסקה או פרגרף, למי שזה באנגלית, והולך פה לטאב, אוקיי? ואז פה בטאבס, אני עושה שיהיה לי נקודות, זה הכל. הולך לסוף, יש לי עצמי מוצג 3, בשביל לחסוך זמן, פשוט העתיק את זה, כן, כפתור ימני, הנה, העתקתי את הכל, והכנסתי לפה, מעולה. עכשיו אני צריך את המוצגים עצמם. עכשיו, בשביל לעבור בין עמודים, אני לא עושה ככה מיליון פעם Enter, אני גם רוצה שהם יהיו באותו קו, אז מה שאני עושה, אני לוחץ על מקש ה-Control Enter. Control פלוס Enter בעצם מקפיץ אותי למסמך, אוקיי? ולשנות מעברית לאנגלית אני משתמש ב-Shift פלוס Alt, אוקיי? זה הכפתור. Alt פלוס Shift, Shift פלוס Alt בעצם מאפשר לי לשנות שפה מאנגלית לעברית. וגם מקש שאני מאוד אוהב זה Control פלוס E, זה בעצם, זה מה שזה עושה, מעמיד לי אותו לאמצע, זה הולך להיות Ctrl R, כלומר Right, זה Justify Ctrl J, לא רואים בגלל שאין לי הרבה טקסט, וזה Ctrl L. לא חובה, אבל אני מאוד אוהב להשתמש במקשי קיצור, זה מקל עליי את העבודה. אוקיי, אז בואו נמשיך, אז יש לנו את מוצג א', מוצג 1, מוצג 2, 2א, 3, 4, 5, עד 9. אני צריך לתת להם שמות, אז אני הולך לתת להם שמות, אני רוצה שזה יהיה דיוויד, ואני מתחיל מהמסמך Ctrl Enter, מקפיץ אותי למסמך הבא, זה אמור להיות 72, אני רוצה שזה יהיה באמצע, 1, 2, 3, מוצג 1, עוד 1, Ctrl Enter, 1, 2, 3, מוצג 2, 1, 2, 3, מוצג 2, א', 1, 2, 3, מוצג 3, שבע, צג שמונה, צג תשע. אוקיי, בואו נשמור את זה. רגע, זה המקום. בואו נשמור את זה על שולחן העבודה לבינתיים. רשימת מוצגים. אוקיי, אז יש לי בעצם 10 מוצגים,
אני עכשיו צריך, אני אוהב לתת להם שמות, בעיקר בשביל עצמי, גם בשביל השופט שדן בתי, כדי שהוא לא יצטרך ללכת קדימה ואחורה, לראות מה זה מוצג 9. אז אני רוצה להעתיק בעצם את השמות של אותם מוצגים. אז מה שאני עושה, אני הולך ל-View או צפייה, ו-New Window, חלון חדש. בעצם זה אותו מסמך, שימו לב, אני משתמש ב-Alt-Tab, אוקיי? קיצור דרך, Alt פלוס Tab. כשאני עושה את זה, בעצם מעביר אותי למסמך. אם אני לוחץ ומחזיק, בעצם מציג לי את כל המסמכים הפתוחים שיש לי. Alt-Tab. אוקיי? מה שאני עושה, אני רוצה לתת את השם בגודל של 24. אוקיי? זה הולך להיות השם שלי. אז בעצם פתחתי, זה אותו מסמך, רשימת ממצגים נקודותיים 2, כלומר זה אותו מסמך, רק שהחלון צפייה הוא אחר, ואז אני הולך למעלה, Control Home, או פשוט לגלול את זה פה מהצד, ואני נותן שמות, יש לי כתב תביעה מתוקן, נתחיל מ-9, כי אני שם ב-9, זה פרוטוקול מיום כך וכך, עושה העתק, כפתור ימני, הדבק. למה כפתור ימני? אני אסביר, כי ברגע שאני פשוט עושה Control V, אז הוא נותן לי אותו בגודל 14. אני רוצה שהוא יתאים את עצמו לגודל, בעצם לעיצוב שאני עשיתי, אז אני עושה עוד פעם כפתור ימני ופה, אוקיי, על A, בעצם שיתאים לי לעיצוב המקור. הולך פה, מוצג 8, נותן לו גודל של 24, הולך לפה, מה זה מוצג 8, בקשה להוספת ראיות, כפתור ימני, הדבקה, מוצג 7, שימו לב, אני עומד פה בהתחלה, בגלל שיש לי מספרים ואותיות, אז בשביל לא להתבלבל, בשביל לוודא שאני באמת בוחר את הכל, אני עוד עומד פה, לוחץ על Shift, End, בעצם לוקח לי את כל השורה, Control C, מוצג 7, הולך פה למוצג 7, גם גודל 24, אוקיי, מוצג 6, ככה גם אין לי טעויות הקלדה, כפתור ימני, בק, סיכום מערער, אוקיי, מוצג 4, מוצג 3, 24, הדבקה, שתיים א', ומה זה התנגדות לביצוע שטר. אוקיי, אני יכול לסגור את המסמך הזה, בעצם יש לי מסמך אחד עם כל המוצגים. אוקיי, ועכשיו אני צריך לעשות מזה PDF, כי אני הולך להכניס שם את המוצגים שלי באמת. אז אצלי יש לי Acrobat Professional, למי שאין יש תוכנות אחרות, אפשר לעשות את זה בעצם כהדפסה ל-PDF, לכל אחד יש את התוכנה שלו, אני משתמש ב-Acrobat Professional, זה ממש לא משנה, ובעצם נותן לו רשימת מוצגים. אני עושה PDF. זה ה-PDF שלי. עכשיו שימו לב מה אני עושה. שוב פעם, לכל, יש מלא מלא תוכנות, יש תוכנות שעולות סך הכל 50-60 דולר, ממש לא יקר, מאוד ממליץ לקנות, זה מאוד מקל על העבודה. יש לי פה את המוצגים. כמובן שהמוצגים שלי כוללים הרבה מאוד מסמכים, עמודים, אני לא הולך אחרי זה לחפש את זה פה ככה. אגב, אני משתמש במחשב, אני תמיד מגיע עם המחשב גם לדיונים עצמם, וכשהשופט, כשאני רוצה להפנות את השופט לאיזשהו מסמך, אז אני מסתכל במחשב, אני אומר שנייה אדוני או שנייה גברתי, ואני מוצא את המסמך הזה ממש ממש בקלות. ואיך אני עושה את זה? יש לי פה את המוצג אחד, אני הולך פה ללשוניות, בוקמרקס, ואני כותב מוצג אחד, כתב תביעה מתוקן. מוצג 2, התנגדות לביצוע שטר. אוקיי, זה בעצם לשוניות. אני לוחץ פה, אני עושה את זה עם הגלגלת של העכבר, אפשר ללחוץ פה. מוצג
2 א', כתב הגנה מטעם הרשיב 2. מוצג 3, חוות דעת מומחה. הלשוניות האלה הן בשבילי, כן? זה לא בשביל אף אחד אחר. מוצג 4, החלטה מומחה. תכף אני גם אסביר למה זה מאוד מאוד קריטי בשבילי. אז קומה מערער. מוצג 6, תשובה מערער. אני עושה לעצמי כל מיני כאלה בעצם לשוניות. ואלה מוצגים שלי. עכשיו, למה זה טוב לי? תכף אתם תבינו. אני הולך עכשיו לצורך העניין למוצג 1 או 2. אוקיי? אני עכשיו רוצה ללכת ולמצוא בקשה להוספת ראיה. אוקיי, זה בקשות, ראיה, אצלי זה גם מסודר בתיקיות. אז הנה, בקשה להוספה ראיה, ראיות. אני פשוט לוקח את זה וגורר את זה לפה. מאוד מאוד פשוט. זה המוצג, בקשה להוספת ראיות. והנה זאת הבקשה ביחד עם המוצגים. בסדר, זה הפרוטוקול. עכשיו, תחשבו לרגע, אני לא רוצה לגרור את הכל, כי אני גם לא רוצה שיראו אולי את השמות של מי שאני עושה את הערעור עבורו. תחשבו שיש לי פה הרבה מאוד מסמכים. צריך עכשיו ללכת לחפש קדימה, אחורה, זה מאוד מאוד לא נוח. פה אני הולך ללשוניות, הולך בקשה להוספת ראיות, והנה, הבקשה להוספת ראיות, הולך לסיכומי תשובה, והנה סיכומי תשובה. תחשבו שיש לכם מסמך של, לא יודע מה, 800 עמודים, אתם יכולים להתמצא בו בקלות. כשיש לי מסמך מאוד מאוד מורכב, אני גם עושה תתי לשוניות, כלומר, בתוך הלשונית הזאת יש לי עוד לשוניות, וככה אני מתמצא. אני יכול גם לחפש בתוך זה, אם יש לי פה הערות, כל מיני הערות. בכל מקרה, זה מאוד מאוד עוזר. ההערות האלה מאוד מאוד עוזרות לי, הלשוניות האלה מאוד מאוד עוזרות לי. ככה אני מתמצא. ככה בעצם אני מכין את המוצגים. בואו נכין עוד איזשהו מוצג, החלטה על מינוי מומחה. בואו נלך להחלטה על מינוי מומחה. מומחה. חקירות, מינוי מומחה פלוס שכר טרחה, בבקשה. הולך לפה, זה מוצג 4. גורר את זה לפה, וזאת ההחלטה למינוי מומחה. ככה אני עושה את המוצגים, אני תמיד שומר את זה, ובסוף יש לי את רשימת מוצגים ביחד עם המוצגים, ואני גם יכול למצוא אותם בקלות. חשוב להבין שאני תמיד עושה, כל פעם שיש לי איזושהי החלטה, אז אני תמיד שומר אותה בתיקייה, וככה אני תמיד יכול למצוא אותה. אם שמתם לב, אני אף פעם לא מחפש את ההחלטות, אני פשוט רושם פה. קודם כל, אני תמיד רושם לעצמי ככה שההחלטה תהיה ברורה בשבילי, ולאחר מכן שאני אוכל למצוא אותה, כלומר, אני חושב קדימה. אז אם אנחנו מדברים על החלטה למינוי מומחה, אז אני פשוט רושם פה מומחה. הנה, ויש לי פה לפנות למומחה, חקירת מומחה, להודיע ביחס למומחה, אורכת תשלום למומחה, מינוי מומחה, התובע יבהיר, החלטה אודות מומחה, כלומר, כל ההחלטות ביחס למומחה. פה יש לי את המינוי מומחה פלוס שכר מומחה, אני יודע שההחלטה מדברת על קביעת שכר מומחה ועל המינוי של מומחה. פה יש לי את כל ההחלטות שמדברות בעצם על המומחה. אותו דבר גם ביחס לבקשות, אם אני הולך לאיזושהי בקשה, כמו שהראיתי לכם, יש לי פה את התובע, את הנתבעים, כלומר הבקשות שהוגשו בשם התובע, והבקשות שהוגשו בשם הנתבעים, וככה אני יכול בעצם למצוא את זה מאוד מאוד בקלות. כמו שאמרתי, לעניין למשל ראיות, זה מה שאני זוכר, יש לי פה בקשה להוספת ראיות, ככה אני מוצא את כל הבקשות ואת כל בעצם את כל המסמכים שלי. אני מקווה שזה עזר לכם.